שלום לחבר הכנסת משה פייגלין. שלום שלום. להבנתי הוא היחיד שם בכל הליכוד הזה שיצא גבר. כלומר, הוא לא רק אומר שהוא נגד שחרור, אלא גם עושה משהו. כן, אבל הוא מפיל את הממשלה של עצמו. לא מפיל כלום. עזוב, פייגלין אתה גימיק. אריה אלדד שכח שיש עוד מפלגות בימין ובקואליציה חוץ מהליכוד, וגם מהן הייתי מצפה מהבית היהודי ומישראל ביתנו שינהגו כמוני. זה יעזור לי שאני אצפה. אתה יודע מה, שאלו אותי חבריי לסיעה, אני עכשיו בא מהמליאה כדי לדבר איתכם, ושאלו אותי, אתה באמת מצביע נגד התקציב? אמרתי כן. אז שאלו אותי למה, אז אמרתי להם, תראו, אם היו עוד ארבעה צדיקים, לא צדיקים, אנשים, אם אתם יודעים מה, עם קצת אומץ, תשתמש במונחים. לא, אתה יכול להשתמש במונחים אורתופדיים. אם ראש הממשלה היה יודע אתמול שפייגלין הוא לא היחיד ויש עוד שלושה ארבעה כמוהו שהיום יצביעו נגד התקציב אם ההצבעה בממשלה על שחרור המחבלים עוברת, למשל אורית סטרוק, אורי אריאל, אני אמנה אותם בשמותיהם, אנשים שהייתי מצפה. אני לא בא פה להביך אף אחד. לא, אני בא להצביע. אבל הם לא מפעים, הטענה שלי, קודם כל, הסכימו איתי חבריי שמש, יושבים לידי. אמרו לי, זה לא היה עובר בממשלה, אם אתה צודק, אם הוא היה יודע את זה, שזה לא רק עשה, עוד ארבעה, כף יד אחת, חמישה חברי כנסת שמגיעים כמוך, זה לא היה קורה. רגע, אני רוצה רגע להרוס את המסיבה. הליכודניקים לא רוצים להפיל את ממשלת הליכוד. בפעמים שהם עשו את זה, זה נגמר הרבה יותר גרוע מכמה אסירים. סליחה, עם כל הכבוד לשניכם. מה שהוא אומר זה שהם לא היו מפילים. נתניהו לא היה הולך לצד הזה. זה לא היה מגיע לשם. ההצבעה אתמול לא הייתה מובאת לממשלה אם ראש הממשלה היה יודע שפייגלין הוא לא היחיד. זה לא היה קורה. הציבור פשוט לא רואה אף אחד אחר. הציבור לא משוגע על נתניהו. אז מה תגיד עכשיו? אריה אלדד לראשות הממשלה, משה פייגלין לראשות הממשלה, זו הבשורה, הרי זה לא יעבוד. תראה, אני את ההתמודדות שלי לראשות הליכוד עשיתי כבר כמה וכמה פעמים, והגעתי להישגים נעים מאוד על אף כל הזיופים וכל התרגילים וכל התחמונים. ועד אז נתניהו לוקח את הכוח שהבאת לליכוד, ואיתו הולך להקים מדינה פלסטינית. איזה כוח הוא הביא לליכוד? הייתה השתלטות עוינת של חייזרים. אני הבאתי לליכוד ארבעה מנדטים. עכשיו, נכון, נכון, עכשיו השאלה תהיה באמת, האם הליכוד... בבחירות האלה הבאת לליכוד ארבעה מנדטים, פייגלין? סליחה? בבחירות האלה הבאת להם ארבעה מנדטים? אפילו אם זה נכון. זאת אומרת, לנתניהו יש רק 16. בוא נניח שזה נכון. עכשיו הארבעה האלה מצביעים עם נתניהו ולא נגד התקציב, ויעקרו חס ושלום את היישובים ביהודה ושומרון. טוב, הייתה שיחה מעניינת. כן, אני בינתיים ראיתי שהחבר'ה של הבית היהודי, אריה אלדד, מצביעים. מה אתה אומר? אתה חושב שאני הצבעתי בשבילם? למה אפילו את הצדיק האחד שמצביע נגד לא מצאתי לצערי הרב? לא שמעתי טוב, אתה מוכן לחזור על זה? אמרתי שבבית היהודי לא מצאתי אפילו אחד. חבר הכנסת משה פייגלין, רוץ חזרה להצביע נגד התקציב. תודה רבה לך על השיחה הזאת. בבקשה, להתראות.